בצד. זה תמיד טוב, אני לא יודע. לא, זה לא תמיד טוב, זה לא יהיה פה. זה יגיע באיכות, לא שיפוטי. הזמנת את זה. למה אתה לא בולם? בלמתי. בלם היד, לא מהזה. זה בכלל מצא. אבל אני אסלח לך רק בגלל היום, התגובה הייתה באיכות. לא, זה פשוט היה... איך בלמת? אתה לא בולם. הסתכלתי על נוער. עם יד שמאל. לא, עם היד הימנית דווקא. לא, אתה לא בולם עם הימנית, תמיד אתה תופס משאיר אותה אותה יד. לא, לא אותה יד. זה הקטע, לא אותה יד, היד השנייה. לא, אבל זה גם, זה... לא, אבל אתה מחזיק, משאיר את יד ימין שם למעלה, ואז אתה עם השנייה ואתה בולם. מאחורה. תופס אותו מאחורה, ככה. זה לא בולם. יואו, מדהים! תגידי, פעם בחיים שלך רץ לאיזה גבר בכזאת מהירות? לא, וכזה חטיף! תגיד שהוא עושה ככה, הוא לא רצה. תאמין לי, יהודה... מי זה אחרייך? שלנו? זה אביש. זה אביש, כן. זה חלק מה... נו, בסדר? כן.